אלון, בוקר טוב. בוקר מה אור. נשמע? התכנסנו פה היום שנינו לנסות לדבר על נושא מאוד חשוב שמעניין מאוד מאוד את הציבור, בנושא מחירי הדירות. האם כדאי היום לעשות עסקה או להמתין, אולי המחירים ירדו או כל דבר אחר, מה אנחנו צופים שיהיה בהמשך הדרך. אני אגיד את הערכתי בעניין הזה, אבל בשביל להגיד את הערכתי, קודם כל מה שאני חושב צריך לעשות זה לראות מה קרה לנו. אם ניקח בשנה וחצי האחרונות קרו שני דברים חשובים. אחד, הריביות עלו בארצות הברית, וכתוצאה מהמצב הכלכלי גם בישראל הריביות עלו, מריבית אפסית מאוד שהייתה 0.25, עלתה לריבית של 6.25, שהיא ריבית מאוד מאוד גבוהה, דבר שהקשתה מאוד על לוקחי המשכנתאות שלקחו בעבר, והעלתה להם את ההחזרים בצורה משמעותית, וגם על אלה שלוקחים היום משכנתה, כלומר גם זוג צעיר היום שרוצה לקחת משכנתה, ההחזרים שלו עלו בצורה משמעותית, והוא צריך לחשב את מעשיו ולכלכל את מעשיו, האם לבצע עסקה. דבר נוסף שקרה במיוחד במדינת ישראל, זה הנושא הפוליטי, הנושא המשפטי, שערבב את כל הדברים האלה יחד ויצר הסטת תשומת לב של רוב האוכלוסייה, גם של הזוגות הצעירים וגם של רוב האוכלוסייה, למצב המשפטי על כל המשתמע משווים הזה ומה שקורה שם. אלו שני הדברים שגרמו לעצירה בשוק מחירת הדירות. היקף העצירה היא כ-50% ירידה במחירת הדירות. זה, איך להגיד, בסדר גודל כזה שלא היה בעבר בישראל. מה גם שזה גרם לעצירה בביצוע המשכנתאות. אם היקפי ביצוע המשכנתאות לפני כל מה שקורה כהיה, בין 12 ל-13 מיליארד שקל, זה ירד ל-4 והיום הוא עומד על כ-6 מיליארד שקל בחודש, שזה חיתוך מאוד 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 משמעותי. שני הדברים האלה קרו. עכשיו, מה אנחנו צופים שיקרה בהמשך הדרך ומה צריך לקרות בעניין? הדבר הזה גרם, א', לעצירה, ירידה במחירי הדירות, לא בהכרח בירידה במחירי הדירות או במבצעים גם אלה היו, אלא בהטבות שהקבלנים נתנו בכל מיני כיוונים. היא נושא של היוון ריביות, כלומר, הציעו ללקוח לקבל הלוואה שהריבית תשולם על ידי הקבלן, או בהטבות נוספות בשיפור הדירה, בכדי לעודד עסקאות. זה גרם במבצעים נוספים שיצאו קבלנים, זה גרם קצת לעידוד, אבל זה לא הרים עדיין את השוק. מה אני מעריך שיקרה בטווח הזה? אם אני לוקח את ישראל כמדינת ישראל, ישראל שונה ממדינות אחרות. נתון מאוד חשוב שצריך לקחת אותו בישראל, היקף המלאי של הדירות שמועמדות למכירה הוא מאוד מאוד קטן. אין היצף גדול, יש חוסר מצטבר של עשרות אלפי יחידות דיור שחסרות. דבר שני שקרה, זה הנושא, קורה בישראל, גידול האוכלוסייה עולה משמעותית מול העולם. כלומר, אם מסתכלים על ישראל, ישראל תצמח בהיקף גידול האוכלוסייה בצורה משמעותית. אם לוקחים את שני הנתונים האלה יחד, גידול באוכלוסייה וגם בצד השני חוסר ביחידות דיור, דבר שייצור מחסור. ומחסור בדרך כלל גורם גם לעליית מחירים, בהיצע וביקוש. אם יש מחסור ביחידות דירות, זה דבר שיכול לגרום לעליית מחירים. השאלה מתי זה יקרה, ואם זה יקרה בכלל או לא. אני חושב שזה יקרה בטווח של כמה חודשים. אני אסביר גם למה אני חושב שזה כך. סיבה אחת פשוטה. המחסור וגידול האוכלוסייה ידרוש, אנשים ירדו מהגדר, שכרגע יש לנו צבר עצום של אנשים, של זוגות צעירים ושל רוכשי דירות להשקעה שיושבים על הגדר. הצבר הזה ירד. מתי הוא ירד? אם ניקח את שני הסיבות שציינתי קודם, נושא הריביות, נושא הריביות זה כבר דבר שהופנם גם על ידי הזוגות הצעירים וגם על ידי המשקיעים, בעבר הרחוק וגם לא בעבר הרחוק, הריביות עמדו על סביבות הריביות שנמצאות היום. מה גם שבנק ישראל פועל בכל הדרכים על ידי צמצום האינפלציה להורדת הריביות, וזה יקרה בחודשים, בתחילת 24, אולי טיפה יותר, הריביות יתחילו לרדת. אלא מה? שיש לנו גם את המצב הפוליטי. המצב הפוליטי גם משפיע, כלומר, אם היה הנושא של הריביות בלבד, והמצב הפוליטי לא היה, להערכתי המחירים היו חוזרים, והזוגות הצעירים והמשקיעים היו חוזרים לשוק, כי השוק יתרגל לריביות. אלא יש לנו את המצב הפוליטי, שזה טווח של כמה חודשים, שהדבר הזה אמור, אני מקווה, יירגע. עכשיו, אם אני לוקח את כל הדברים האלה, אני חושב שמה שיקרה כרגע בשוק, מחירי הדירות בטווח של חצי שנה, 4 חודשים, זה הטווח, המחירים יתחילו לעלות. ואם שואלים אותי היום מה לעשות, האם לקנות דירה או לא לקנות דירה, אני חושב שזו הזמן
זו הזמן, מה גם שיש לנו גורמי מימון טובים מאוד בשוק, כגון קרדיט 360, שנותן אשראי לטווחים ארוכים, וגם הלוואות, ההחזרים יכולים להיות קטנים, נמוכים בתחילת הדרך עד להתגבשות. כך שאפשר, ואני חושב שזו הזמן שלהערכתי המחירים יעלו, ולכן זה הזמן כן ללכת ולעשות עסקה. אלון, מה אתה חושב? אני לגמרי מסכים איתך שצריך לבוא ולבחון מה קרה בעבר כדי להעריך מה יהיה בעתיד. אבל אני כן רוצה לדבר על מה שנקרא תקרת הזכוכית. לפי דעתי, מחירי הדיור לא יכולים לעלות ולעלות עד אין סוף. לכן אני רוצה להסתכל מה גרם להם לעלות כל כך בחדות לפני שנתיים, ויש לזה מספר סיבות. הסיבה הראשונה, ושנינו אני חושב שמסכימים בעניין הזה, זה נושא הריבית. הריבית הובילה ליצירת ביקוש יתר, מכיוון שהמשכנתאות היו מאוד מאוד זולות, וגם עלויות המימון של הקבלנים היו מאוד מאוד נמוכות. זה גם יצר סיטואציה שלא למעשה הייתה אלטרנטיבה להשקעה. כולם חשבו, נדל"ן זה ההשקעה הכי טובה. שני הנושאים הבאים הם קשורים לקורונה. הייתה עלייה במחירי תשומות הבנייה ועלייה בנושא של השינוע, שניהם דברים כתוצאה של הקורונה, שגרמו לעליית המחירים. הדבר הנוסף זה היה ביקוש עודף מצד משקיעים. זה לא רק זוגות צעירים, אלא שנינו יודעים שמרבית השוק היה מונע על ידי משקיעים חיצוניים שבאו ושמו את הכסף וקנו במחירים מאוד מאוד גבוהים. הנושא הנוסף זה המכרזים, מכרזי הקרקעות והמרבה למחיר. שנינו יודעים שהמחירים רק עלו ועלו, וש50% מעלות הנכס זה בדרך כלל הקרקע. אני מסכים איתך שבמדינת ישראל, בשונה ממדינות האחרות, תמיד יש פער בין ההיצע לביקוש. אני חושב שבערך 20,000 יחידות דיור בשנה, זה הפער, וזה רק גדל. אני חושב שהיום אנחנו נמצאים בערך ב-100 או קצת פחות מ-100,000 פער בין שני הדברים. שני הדברים הנוספים, אני חושב, זה ניצול הזדמנות, או מה שאני קורא חזירות. זאת אומרת, היזמים והקבלנים ניצלו את התנאים שהיו בשוק, והעלו את מחירי הדיור, ומכיוון שהתחושה הייתה שהמחירים רק ימשיכו לעלות, אז אנשים רכשו. והכי חשוב, זה מה שאני קורא הסנטימנט, או מה שהשוק או הציבור חושב או מרגיש לגבי מה הולך לקרות. ואני חושב שהדעה הרווחת הייתה זה שהמחירי הדיור ימשיכו לעלות, ולכן כדאי לקנות עכשיו, כי מחר בבוקר זה יעלה יותר. אלה אולי הנסיבות או הסיבות למה מחירי הדיור עלו בצורה כל כך חדה לפני שנתיים. ועכשיו הייתי רוצה לבוא ולנתח את זה ולראות האם אותם תנאים ונסיבות קיימים היום, או איך זה הולך לראות בעתיד. קודם כל לגבי הריבית לפי דעתי לעולם לא תחזור לריבית 0 או כמעט 0, זה לא הייתה ריבית כלכלית, ולכן ריבית שבין 3-4% זה פחות או יותר הטווח שגם בעתיד הנראה לעין אנחנו נהיה בו, וזה עדיין מאות אחוזים יותר ממה שהיה. ואני חושב שמרבית משקי הבית בישראל מתקשים היום לבוא ולשלם את ההתחייבויות שיש להם, אם זה במשכנתאות או אם זה התחייבויות אחרות. אנחנו נפגשים בזה המון בקרדיט 360, חלק מהלקוחות שלנו. כדי שהמצב הזה ישתנה, שני דברים צריכים לקרות. או שהריבית ממש תרד, או שהמשכורות שלנו יעלו בהתאמה. אני לא חושב ששניהם יקרו, אז זה לא קורה, וזה תקרת הזכוכית. זאת אומרת, אנחנו הגענו באיזשהו מקום לתקרת הזכוכית מבחינת היכולת של הציבור לבוא ולרכוש דיור ברמת מחירים כאלה. לגבי מדד תשומות הבנייה, אז המדד כרגע יציב והוא לא עולה, ואני חושב שזה קשור להאטה עולמית, ובמיוחד למה שקורה בצרכן הכי גדול שזה סין, שסין כמעט ירדה בצריכה שלה של תשומות בנייה. מחירי ההובלה חזרו חזרה למה שהם היו לפני הקורונה. ביקוש עודף מצד המשקיעים, אז שנינו יודעים שמה עדיף לקנות, לשים פיקדון ב5%, או לרכוש דירה שתניב לך 2.7% בממוצע, משהו כזה. אז כרגע רוב המשקיעים לא נמצאים בשוק. מכרזי הקרקע, פעם האחרונה שבדקתי, פשוט יזמים לא עונים למכרזים, ואם הם עונים למכרזים, הם עונים למכרזים במחירים הרבה יותר נמוכים ממחיר המינימום, וזה באמת שאלה, מה תעשה המדינה? האם היא תקבל את המחירים האלה, או היא תגיד, אני יושבת גם כן על הגדר בעניין הזה. ההיצע שאינו עומד בביקוש זה משהו שהוא סטטי, אבל הוא תמיד היה קיים. זאת אומרת, אתה צודק. זאת אומרת, תמיד יש עודף ביקוש מההיצע,
אבל זה משהו שמלווה אותנו לפי דעתי כמה עשורים, זה לא משהו חדש. ניצול הזדמנויות, כן, אבל אני חושב שהכוח עבר מהיזמים והקבלנים חזרה לרוכשים. ולכן שנינו יודעים שחלק לא מבוטל מהיזמים והקבלנים הם בקשיים בגלל עלויות המימון ובגלל העצירה, ולכן כן יש הזדמנויות עכשיו לבוא ולרכוש דברים במחירים יחסית או בהטבות, כמו שאתה קורא, בהטבות, ויש הזדמנות לבוא ולרכוש עכשיו נכסים בהטבות. ואני חושב שהדבר האחרון הכי חשוב זה עוד פעם הסנטימנט. והסנטימנט כרגע בשוק, שלא לעולם חוסן, ומחירי הדיור לא יכולים להמשיך לעלות, כי יש תקרת זכוכית, כמה אנחנו מסוגלים לשלם. ולכן אני חושב שמחירי הדיור בטווח של שנה, שנתיים, ימשיכו לרדת, אבל זה לא אומר שזה לא הזדמנות עכשיו לקנות, כי יש הרבה מאוד פרויקטים שמבשילים, ויזמים וקבלנים שכרגע תקועים עם סחורה, ויהיו מוכנים לנהל משא ומתן ולהוריד מחירים כדי לצאת מתוך העלויות שהם נקלעו אליהם. אני מסכים, איך להגיד, ב100% עם הניתוח שלך, אבל אני רוצה לשים על השולחן עוד נתון אחד מאוד חשוב, זה השכירות. כלומר, בסופו של דבר, המשקיעים שקונים את הדירות, משכירים אותם, ויש הכנסה. השכירות עלתה בצורה משמעותית. כלומר, אם אתה שואל אותי היום, מה יקרה בין משכנתה לבין לשלם דמי שכירות, וואלה, היא אולי שווה לקחת משכנתה בכלל, כי השכירות עלתה בצורה מאוד משמעותית. מה גם המחסור שיוצר כרגע, גם המשקיעים, אני אומר, אני לא יודע אם יקנו או לא יקנו, אבל המשקיעים יחזרו לשוק מסיבה אחת פשוטה. יהיה חוסר בדירות, לא יעזור לאף אחד. כי גם המשקיעים שקונים את הדירות, הם משכירים אותם. וההכנסה משכירות היא דווקא עכשיו, נכון שאתה תשואה, תלוי איפה, זה יכול להיות גם 4 ו5% בחלק מהמקומות. זה הסיטואציה. עכשיו, אם אני לוקח את ישראל כבבואה לכל מה שקורה פה בישראל, אני חושב שישראל היא ייחודית. הטווח של ההזדמנות שקיימת, שציינת אותה, ואני מסכים שיש לך כרגע פסק זמן של הזדמנות, א', ביצירת עסקה נכונה יותר, במחירים נוחים יותר, אבל אם אני אסתכל על הטווח הארוך יותר, בהכרח זה מה שיקרה והמחירים יעלו, אולי לא בקצב שעלו, כמו שאמרת, בגלל הקורונה או דברים אחרים, אבל בסך הכל המגמה היא שם, ולכן אם יש היום עסקה לעשות, ובן אדם, בוא ניקח, אם אתה שואל אותי היום לקחת זוג צעיר ורוצה לרכוש דירה, זה הזמן לחפש וכן לבנות את העסקה, וברגע שנכון ללחוץ על הכפתור ולעשות את העסקה, כי לדעתי זה הזמן לעשות את זה. ואני אומר, היום הגופים המממנים, אז זו הזדמנות גם לגופים המממנים. היום גם בבנקים אפשר לקבל ריביות נוחות יותר, בגלל שיש ירידה בביצועים, וגם בחברות המימון שהם באים כגופים משלימים לביצוע עסקה, כגון קרדיט 360, שיכולה לתת פתרון מלא או לסגור את העסקה ברגע שבן אדם רוצה לסגור עסקה. זה כל המכלול, ואני חושב שבסופו של יום, איך להגיד, אין אפשר לומר שהמצב הזה יימשך. בטווח של חודשיים, 3 עד 4 חודשים, הדברים יתבהרו גם בפוליטי, וגם בנושא הריביות, ונאחל להצלחה למי שחושב לקנות דירה ולעשות את העסקה. אני רק רוצה להוסיף עוד נקודה אחת. אני חושב שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים על שוק הנדל"ן כמשהו אחיד וקשיח בכל מקום גיאוגרפי. אבל אני חושב שמה שקורה לדוגמה באזור תל אביב, זה לא דוגמה למה שקורה באזור באר שבע או באזורים אחרים. חלק מהעניין זה לבוא ולהסתכל בצורה יותר מקומית ולהבין איפה יש ירידת מחירים יותר משמעותית, לעומת איפה הירידת מחירים פחות משמעותית. ולכן חלק מההזדמנויות הן באמת לאו דווקא בתל אביב או באזור המרכז, אלא מחוץ לאזור המרכז, ששם באמת יש גם יותר היצע מחוץ לאזור המרכז, ושם גם יש יותר גמישות במחירים, ולכן צריך להיות מאוד מאוד ממוקדים גם באיזה אזור גיאוגרפי אתה עובד. ולהיות, הדבר מאוד חשוב מאוד זה להיות זהירים ויכולת לבחון שאכן ישנה אפשרות לעמוד ביכולת היזר, להתייעץ עם הגורמים המתאימים, הן הבנקאים והן הגורמים האחרים, יועצי משכנתאות, בכדי לראות שעושים את העסקה בצורה נכונה ולא בצורה עיוורת לקפוץ למים. תודה רבה. תודה.